כדי שנעשה שיתוף פעולה, צריכים לדעת שאנחנו, אנחנו בני אדם, ומי שמנהל את העולם זה אלוהים. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. צריך לדעת את זה. גם אתם אומרים ככה. לאלה, נכון? אין אלוקים חוץ מאלוקים. זה האמת. אין עוד מלבדו. ואם אתה רואה משהו שקורה, אל תחשוב זה בני אדם עשו את זה. זה אלוקים עשה את זה. אתם חושבים שאנחנו באנו פה לארץ ישראל מעצמנו? מה פתאום? אלוקים גירש אותנו מפה לפני 1900 שנה. כשאנחנו עבדנו עבודה זרה, ואנחנו עשינו חטאים, הוא אמר לנו, הוא הזהיר אותנו לידי משה, אמר לנו, תדעו לכם, אתם תחטאו, אני אגרש אתכם מארץ ישראל. וגירש אותנו מהארץ. אבל אותו אלוקים שגירש אותנו מהארץ גם הבטיח שיבוא יום ויחזיר אותנו לפה. סתם חזרנו לפה? זה יכול להיות דבר כזה בכלל? אלוקים הבטיח. ושב השם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. באנו לפה מ-102 מדינות. כבר 140 שנה אנחנו באים לפה. אבל תחשבו, תתבוננו ותראו. זה דבר שבן אדם לא מסוגל לעשות. איך יכול להיות שאנחנו ניצחנו 10 מדינות שקמו עלינו, גם ב-48, בתשח, גם ב-67, ששת הימים, גם ב-74, ביום כיפור, איך ניצחנו אתכם? מבצע סיני, איך ניצחנו אתכם? מה אנחנו מלאכים? איך אנחנו יכולים לנצח 10 מדינות? וב-48 נלחמנו עם ידיים חשופות, איך ניצחנו? אין עוד מלבדו, לא אלה אלא אילה, אין, רק הוא, תדעו את זה. זה הוא עשה, הוא אמר לנו, ורדפו מכם 500, ו100 מכם רבבה ירדופו. אם הוא החליט שאנחנו ננצח, מי יכול לנצח? מי יכול לנצח אותו? תחשבו, אתם נלחמים בדבר השם.